אנחנו ממשיכים בריקודו של נפתלי קדוש, דבקה דקלה. אנחנו מתחילים פנים למרכז המעגל, ירידה על שתי רגליים, שהייה, ימין ימין, מאחור 2-3. ושוב, ימין ימין עם סיבוב, ואז על קו המעגל, שמאל ימין שמאל. ולצד שני דומה, על 2, על 2, על שמאל, מאחור 2-3, סיבוב לאט בשני צעדים, צעדה תימנית לאחור. נעשה עד לכאן ביחד, אחרי לווה. טאם, טאטאטא, הופה פאם. סיבוב, 1-2, שמאל ושמאל. צד שני, על 2 והופ, 2-3, סיבוב, 1-2, לאחור 2-3. נכנסים למרכז המעגל. עקב דרוך, עקב דרוך, לפנים, 2-3-4. לאחור, לאחור, 1-2 וסגור. שוב אותה כניסה, 1-2-3-4-5-7-8, 1-2, 1 לאחור, 1 לפנים, וכל החלק מתחיל מההתחלה. כניסה פנימה, החל ועקב, ו-2, 1-2-3-4, 1-2, לאחור, 2, סגור, הופ, ו-2, 1-2-3-4, 1, סיבוב, 1 לאחור מההתחלה, טאם, טאטיטה, הופה-פה, טאם, סיבוב, שמאל וצד שני, טאם, טאטיטה, הופה-פה, סיבוב, ו-2, למרכז, ימין, הופ, 1-2-3-4, אחורה, 2, ושוב, 1-2, הופ, 2-3-4, 1-2, 1-2-3-4. אנחנו ממשיכים בחלק השני, על קו המעגל, ימינה, מתחילים על העקב, הצידה מאחור, הצידה מלפנים, הצידה מאחור, הצידה מלפנים, זה חזר פעמיים. ואז, רקיעה הצידה, רקיעה לפנים, רקיעה עם פנייה ושהייה, ימין, שמאל, רקיעה, הופ, צעדה תימנית לאחור, נכנסים למרכז, עקב דרוך, עקב דרוך, צעדת חילוף ועוד צעדת חילוף. יסתכלו שוב, 1-2-3-4-5-6-7-8, 1-2-3-4-5-7-8, הופ, 2-3-4-5-7-8, 1-2-3-4-5, אמרנו זה חוזר פעמיים, בואו נעשה ביחד. אחרי אלווה, 1-2-3-4-5-7-8, 1-2-3-4-5-6-7-8, צעדת תימנית, 1-2, חילוף 2-3, ועוד פעם אחת, 1-2-3-4-5-6, 1-2, טעם, טריטה-טה-טה-טה, הופ, 2-3, עקב, 2, חילוף 2-3, הכל מההתחלה, טעם, עם המוזיקה בבקשה.